מלון. עכשיו, אחרי שנחתנו והגענו בשלום, מילאנו טפסים והתחלנו להיות תיירים, מהם המצבים השכיחים שבהם ניתקל? נתחיל בבית מלון. חשוב להזמין מראש חדר במלון, אחרת אולי לא יהיה. כשאתם מזמינים חדר מראש, שומרים לכם מקום. להזמין חדר במלון. 酒店预定. 酒店预定. אם לא הזמנתם חדר, השאלה הראשונה לפקיד, פקיד הקבלה, תהיה, שלום, יש לכם חדר פנוי? ני הו, יו קונג פאנג ג'ן מא? ני הו, יו קונג פאנג ג'ן מא? והתשובה שאתם לא רוצים לשמוע, מצטערים, הכל תפוס. דוי בו צי, יג'ין דינג מן לה. דוי בו צי, יג'ין דינג מן לה. אם הזמנתם, תוכלו לומר, הזמנתי מראש, כלומר, יש לי הזמנה. 我做了预定. 我做了预定. ואם לא הזמנתם, תנסו את מזלכם ותגידו בנימוס, עם תקווה לטוב, אין לי הזמנה. 我没有预定. 我没有预定. ואולי כדאי לפרט. אני צריך, צריכה, חדר. 我需要一个房间. 我需要一个房间. ללילה אחד. 住一个晚上. 住一个晚上. לשני מבוגרים ולשני ילדים. 两个大人. 两个孩子. 两个大人. 两个孩子. זה יכול להישמע משונה, אבל מניסיון כדאי לפעמים לוודא. עם חדר רחצה ושירותים. דאי ווי שן ג'ן. דאי ווי שן ג'ן. עם מיטת יחיד או עם מיטה זוגית. דן רן צ'ואנג, שואנג רן צ'ואנג. דן רן צ'ואנג, שואנג רן צ'ואנג. איפה החדר בדיוק? בקומה התחתונה? צאי אי צ'אנג. צאי אי צ'אנג. או אולי דווקא בקומה העליונה. צאי צ'י גאו צ'אנג. צאי צ'י גאו צ'אנג. איך אני מגיעה לשם? לעלות למעלה במדרגות? לאו שם. לאו שם. או אולי לרדת למטה במדרגות. לאו שם. לאו שם. אבל אני מזוודות. אולי יש מעלית? מעלית? דן. תי, דן תי. האזור של המלון חשוב למי שרוצה לטייל וגם משפיע על המחיר. מלון יכול להיות במרכז העיר, ליד תחנת רכבת או בפרברים. בכלל, תמיד טוב לדעת את הכתובת המדויקת של המלון, לא? איפה אתם ממוקמים? נימן ג'ודן. 在什么位置? 你们酒店在什么位置? אם לא ברור, תמיד כדאי לשאול. איך אני מגיעה אליכם מ? 从怎么去那里? 从怎么去那里? וכמובן, כדי שלא יהיו הפתעות בהמשך, מה המחיר בבקשה? 多少钱一天? 多少钱一天?
זה לא תמיד מובן מאליו. האם המחיר כולל ארוחת בוקר? פנגג'ה, באוקו, צאוצן מה? פנגג'ה, באוקו, צאוצן מה? בהזדמנות זו, זכרו את הארוחות. ארוחת בוקר. צאוצן. צאוצן. ארוחת צהריים. וצן. וצן. ובערב, ארוחת ערב. וואנצן. וואנצן. כמעט שכחנו את הפקיד על הקו, אז מה נסגור איתו? ניקח את החדר. תודה. אגיע עד השעה 4. בכל הארצות המיומנות באירוח תיירים, קיימות לשכות מידע לתיירים. גם ברוב המלונות תפגשו פינת מידע לתיירים. שם אפשר לשאול את כל השאלות שתיירים שואלים. מידע לתיירים. ליאו סין סי. ליאו סין סי. את השאלה הבאה תשלימו לפי הצורך. סליחה, איפה יש כאן? צ'ינג וון. צי נער. צ'ינג וון. צי נער. אולי נתפזר לקניות בשוק. כדאי לקבוע נקודת מפגש. נקודת מפגש. חוי מיין די דיין. חוי מיין די דיין. יש לכם אולי, רצוי בחינם, מפת העיר? צ'ן שי די טו. צ'ן שי די טו. תוכלו לעזור לי למצוא בסביבה סוכנות להשכרת רכב? בעצם אולי אני מחפשת תחנת מוניות או תחנת אוטובוס. צ'ו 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 ג'אן. גונג גונג צ'י צ'ו ג'אן. רכבת ל... חוצ'ה דאו. חוצ'ה דאו.